רואים את זה מהכביש? יש מצבה, קשה לגשת עם רכב. זה ממש בעיה לרדת לשם. זה היה הכביש הראשי בין חיפה לתל אביב. אוקיי. עכשיו שם הייתה התאונה. דוב הוז, עכשיו למה דוב הוז זכה להנצחה הזאת כל כך מהר? ב-41 כבר הוא נצח, הוא ומשפחתו, אפילו משפחתו. כי דוב הוז היה מקושר היטב, הוא היה מצד אחד בכיר בהגנה, מצד שני היה נשוי היטב. נכון? קשור למשפחת שרת? ודבר שלישי הוא מנחשוני, ועוד פעם זה קשור לעניין הזה של דורות כאן, נחשוני חיל, נחשוני הטייס העברי, לא חיל אוויר, זה עדיין לא, זה טייס, הוא מהבוסים של חברת אווירון, נכון? יופי, אז עכשיו זה הכל מתחיל להתקשר לנו, אז דורות, לא אני לא יכול, דורות ואכן מקום מתאים, והכי נקרא לזה הובלת הגורל העיוור או משהו כזה, שהמנחת של טייסת הנגב בסופו של דבר יגיע לכאן, אין דבר מתאים לנו יותר מזה. אז מילה לסיום, רציתי קצת לקרוא לכם מפרקי היומן, זה נראה לי קצת מעיק עכשיו, אני רק אומר שהיומן, נביא כמה אנקדוטות מתוך היומן של אנשי דורות. דורות הייתה אולי הקיבוץ הכי גדול בנגב באותה תקופה, אבל מבחינת אנשים בוגרים או משהו כזה היו בסך הכל 70 איש. הם הובאו על ידי אנשי פלמ"ח, היא הייתה בסיס מאוד משמעותי של הפלמ"ח, אמנם המטה של חטיבת הנגב ישב ברוחמה ולא כאן, כי הוא ישב, כי הוא היה קרוב יותר לחרבת מחז ולציר האפר שהגיע אז מצומת פלוגות, מה שאנחנו קוראים היום צומת פלוגות, פלוג'ה, כך אפשר לנו, אז זה איכשהו התמרון היה נראה טוב יותר ולכן המטה ישב שם, אבל פה ישבו הרבה כוחות של פלמ"ח. נספר היומן על משהו שגם הופיע בבלוג עונש של פרופסור דוד אסף ממש לפני ימים אחדים. הנחת תורת עבוד, תורת איזשהו הנחות יסוד מדוע ועל סמך מה כתב נתן אלתרמן את הפואמה, את השיר המפורסם ביותר שקשור למלחמת השחרור ולהקמת המדינה. והוא מגש הכסף. אוקיי? אז אני לא אכנס לכל מה שיש בבלוג ההוא, אבל מה שהמחבר מוביל שמה קשור לדורות. והוא שבתשעה בדצמבר 47, ימים לאחר ההכרזה באו"ם על זה שתהיה תוכנית חלוקה ואנחנו נקבל איזושהי צורה של התאגדות לאומית מדינית פה בארץ ישראל כיהודים לצד הערבים, התחילו המאבקים של הערבים על הדרכים, התחילו מהומות דמים. מי שנמצא בלח הכי גדול זה כמובן החוליות הכי מרוחקות והכי חלשות. בהקשר שלנו בנגב זה אזור נירים גבולות, זה אזור שסובל קשה מאוד גם מהמרחק, גם, ואינטרס לאומי נוסף שאחריו גם זה קושר אותנו למקום הזה, עניין קו צינור המים. קו צינור המים ב-47 שיורחב עליו בתחנה, בעוד שתי תחנות, הדיבור התפצל לשניים, אנחנו הולכים על הקו המזרחי שהולך למרכז הנגב, אבל את כל הנגב המערבי שירת הקו המערבי שבא מניר עם וירד דרומה. עכשיו הערבים הם ידעו לי, הבינו את המשמעות האסטרטגית שלו והם חיבלו בקו הזה כל הזמן כדי שלא יהיה מים למשקים וגם לגנוב מים, גנבו כל הזמן מים בצורה כזאת. מים וגנבו צינורות. וגם צינורות, זאת אומרת היה קשה מאוד. אחת מהמשימות של טייסת הנגב שעוד לא התחלתי לדון בה אבל אני מזכיר אותה פה ושם הייתה לשמור גם על קו המים, אבל לא היה ברירה אלא לנהל פטרולים לאורך הקו. עכשיו אנחנו מגיעים לעניין, מופיע ביומן שזעזוע גדול אחז את כל הארץ ובמיוחד אנשי דורות. מכאן יוצא תגבור לאזור נירים גבולות, מחלקה או משהו כזה שבתוכה אישה ששמה מרים שחור, חיילת בת 19 בפלמ"ח, לוחמת פלמ"ח בת 19 שמקורה מהיישוב הישן בירושלים, מקורה ממוצא חרדי אבל היא עצמה מתגייסת לפלמ"ח, עוברת את כל המסלול, והיא גם טרקטוריסטית מצטיינת במשק. והם יורדים לשם מתגברים, ותפקידם לצאת לפטרול לאורך קו המים. בין נירים לגבולות ישנו מקום שנקרא שורות. הוא כבר לא קיים. אבל רואים בצומת אנדרטה. אנדרטה היא לזכרם של שישה מהלוחמים שיצאו לאותו פטרול. יצאו בסך הכל תשעה. שלושה חזרו, שישה לא חזרו, ביניהם מים שחור לא חזרה, כולל התעללויות ודברים, לא נרחיב על זה את הדיבור. שוק עצום ביישוב, הלוויה המונית בתל אביב, תוך שבוע, ביום שישי הלוויה, הם נהרגו בתשעה, הלוויה היא
נדמה לי ב-11 בדצמבר, שבוע לאחר מכן, או ב-10 בנובמבר, בדצמבר, יפורסם הטור השביעי של אלתרמן בדבר, ושם הוא יגיב על מה שקורה, על הכרזת האום, על זה שאנחנו בדרך למדינה, ממש מגש הכסף הוא לא שיר סיכום למלחמה, הוא שיר נבואי ממש, שמדבר על כל התהליך שנעבור, ומה יהיה בסופו ושתהיה מדינה. נבואי לחלוטין, חזון. ושם הוא מדבר על נער ונערה. ומה שמופיע בבלוג של דוד אסף, זה מופיע באינטרנט, אפשר להקיש ולראות, זה פורסם ב-20 בחודש הזה, שהנערה זו כנראה מרים שחור, שזה חלק מהשוק, קודם כל תמיד אישה שנהרגת עוד בין לוחמים, ועם התעללות, ועם הרקע המאוד מסורתי שלה, שלא היה צפוי שהיא תהיה מעורבת בדבר כזה, והדברים שאביה נסע בתל אביב, ההספד המאוד לאומי שהוא נסע, גרמו כנראה לזה שהיא דמות הנערה מתוך השניים שעומדים דומה מול האומה וצונחים, כפי שמופיע בשיר. היא יצאה מכאן אל הדרום יחד עם חבריה, וזה סיפור אחד שם. סיפור שני שאני רוצה לספר, סיפור, זה דברים אמיתיים. עניין שני הוא הבאר שהייתם בה. הגיע פסח, אפריל 48, זה קיבוץ, אבל הם יהודים, יהודים לכל דבר, והרבה מאוד מהבוגרים פרוסים בשוחות ובמשמר מסביב לקיבוץ. יש חשש לפלישה, יש חשש מהבדואים מסביב וכדומה, והם לא יכולים ללחוח בסדר, ויש ממש תרגילים של אנשים לקבוע שמירות בשעה כזאת שהם ישבו בסדר ויחזרו אחורה. יש כאלה שלא יכולים, מישהו צריך לשמור. ואז יש תרגילים טכנולוגיים שמתגברים על בעיה. נכון שפותח עם הזמן שיטה שבה יש סוג של אינטרקום שאיתו שומרים על הילדים בבית הילדים? יש מרכזייה קראו לזה, נכון? נכון. ובכן, הרעיון הזה כבר היה קיים אז. והלוחם שישב, וזה מופיע בתוך היומן, שישב בתוך בית הבאר שאתם הייתם, רחוק בחדר האוכל, שגם לא יכול היה להכיל את כל הלוחמים ואת כולם, גם אם היו רוצים, לסדר. הוא בא לו הרעיון, ואז הוא חיבר את המרכזייה ושמע בשידור חי את הסדר של דורות, כולל השירים, ואומר, לא הייתה התרוממות רוח יותר גדולה שלי בקום לחנת השחרור מאותו סדר מוזר שאני עומד לי בחשיכה שם ושומע. ככה יאה. אז זה עניין שני. אבל ערכת סדר עוד לא הייתה. עניין שלישי. קשור גם כן לזיקות הגדולות שהיו פה ליישוב, לאזור רחוב עוד גבעת ברנר, כפי שבגבעת ברנר יש שובח יונים גדול עם יונאים, על כך מופיע הספר של מאיר שלו, יונה ונער. גם דורות, כחלק מהקשר אל הצפון, פיתחה לה שובח בהוראות ההגנה והפלמ"ח, שובח עם, ושלחו אנשים להתמחות ביונאות, קראו לזה אז, ואכן לכל שיירה שיצאה ולכל פטרול שלח לאורך קו המים היו מוציאים איתם יונים, והיונים חוזרות עם פתק שהכל עבר בשלום או יש בעיות לכאן, לתוך השובח, בתוך דורות. ועניין אחרון, יש עוד, אבל אנחנו נסכם בעניין האחרון לעניין הזה של היומן, זה העניין של ההתייחסות לכפר רוץ'. כפר רוץ' לעצמו לא היה כפר עוין, הוא שרד עד 48 והוא לא קיים יותר. לכאורה זה היה כפר שמחקנו אותו מסיבות שכפי שקרה להרבה כפרים ערביים, לברר וכדומה. הוא לא היה דומה לזה, ההפך. הוא היה מאוד ידידותי ולא התכוון להשתתף בתוך המאבקים, ובוודאי גם לא נטל חלק פעיל על המאבק על הכביש, ולכן על הכביש הזה לא היו בעיות להגיע לדורות. אוג' לא הפריע. הדבר הזה עלה בחיים של שניים מתוך אוג', המוכתר של אוג' והבן שלו. הם יצאו ליום שוק בעזה, באפריל או משהו כזה, קצת לפני הכרזת המדינה, ולא חזרו. הם נתפסו והוצאו מיד להורג כמשתפי פעולה. משתפי פעולה, זה לא עזר לאוג'. ועל זה יש כעס גדול, במיוחד של אבי נבון, שהוא איש, כמובן, השומר הצעיר, להב. ועל זה שבכל זאת צה"ל מצא לנכון שלא יישאר פה בלב העניין ולא רחוק מרצועת עזה, יישוב ערבי, ולכן פינו אותם מפה. בסופו של דבר פינו אותם תוך הבטחות שהם יחזרו, והם לא חזרו. אז איזה סוג של פצע פתוח מהתקופה, וגם נתנו להם את הקרדיט, בכל זאת היו, נקרא להם ערבים טובים. היו גם כאלה. ועכשיו לעניין הטייסת, ובזה נסגור את העניין פה. רוב ההסברים באמת בקצרה מופיעים כאן. מי שרוצה להרחיב ולראות תעודות וכדומה, ייכנס באינטרנט ויקיש מכון פישר, שהוא מכון שעוסק בהנצחה של חיל האוויר,
ותקבלו שם מאמר ארוך, ספר בעצם, על טייסת הנגב. טייסת הנגב, תוכניותיה ברמה בתל אביב, ברמת החלונות הגבוהים, כבר מדצמבר, מיד שאחרי שרואים שהולך להיות ניתוק של הנגב, שיש קושי עצום, כבר מאשרים שתקום מה שהם קוראים נספחת הנגב. ככה היה שם בהתחלה, סוג של איזשהו זרוע שתשב בדרום, וזה לקח כמה חודשים עד שבמרץ הניחו מנחת, סללו מנחת קצר אפר, ולאחר מכן שני מסלולים בנרעם. הם החזיקו מעמד ושירתו את הנגב שירות מאוד רציני, בפינוי פצועים, בהטלת פצצות מן האוויר, בקשר, בחבילות הספקה, לפעמים הובלה של כמה לוחמים שצריך לחלץ אותם ממקום למקום, ליווי שיירות, שמירה על קו המים וכדומה. ורוב המשימות בתקופה ארוכה לפני מלחמת השחרור בוצעו על ידי טייס אחד בלבד, שהוא היה מפקד הטייסת וגם בעצם הכפוף לעצמו, וביצע את כל המשימות האלה לבד עד התמוטטות מוחלטת. הוא מספר על זה ביומן, אפשר לקרוא את ביומן שישנו בתוך הספר הזה. ואז כשהמצרים מתקדמים והירי של ההפגזות של התותחים המצריים מכיוון בית חנון לאזור הזה, שזה טווחים מאוד קרובים, מתחילים להתמקד באזור נרעם, שיש בו גם מאגרי מים, גם מכוני מים חשובים לדרום, גם על אם הדרך שמוליכה אל הנגב המערבי, וגם מנחתים, ברור שצריך להציל את המטוסים. ואז ב-19 במאי, תוך יום, מכשירים מסלול קצר כאן בדורות. עוברים לדורות. למה דורות? דורות היא בהסתה מסוימת מהכביש של אזור יד מרדכי גברעם, ששם היה עיקר המאמץ המצרי, ורואים לפי ההתפתחות של הקרב שלהם, שלכל יותר גולש עד בארות יצחק, עד שולי הרצועה. לא יותר, שכנראה לא יהיה לפה התקדמות, ולכן קובעים אותם קרוב, אבל לא ממש בתוך שטח העניין המצרי. דרומית? זה צפונית, צפונית מזרחית. ויוצרים כאן מנחת, באזור הזה, אינני יודע, לא הלכתי אף פעם עם חיל האוויר או מישהו שיכול היה להצביע לי. לא, זה אחר כך, התפתחות אחר כך. ואז יש, הנה כתוב פה במפורש, חכה, עוד שנייה נגיע לזה. אחר כך, ואז מה שקורה, מכיוון שבכל זאת יש כל הזמן תעופה מצרית מלמעלה, הפצצות, ירי וכדומה, שעוברים מכאן לנגבה וכדומה, צריך להסתיר את המטוסים. את המטוסים מסתירים בין האקליפטוסים. בין האקליפטוסים למסלול יש 200 מטר מרחק. מכיוון שכך, מכיוון שהמטוס צריך להסיע ולקרטע על השטח, על השדה, עד המנחת, אז עוברים לפעילות לילה. אז המנחת פעיל רק בלילה. עכשיו בינתיים המצב בנגב מחמיר. מגיעים לקראת ההפוגה, לקראת בין יוני ליולי 48, לסגר מוחלט. אני לא יודע אם היה רעב, אבל יש בעיה קשה מאוד בדרום, ושיכולה להתפתח למצב אסוני, אם זה ימשיך. ואז ברור שצריך לעבור לתגבור תגבור הסיוע האווירי. ולא רק להתעסק ברמה של אוסטרים וכדומה, אלא להתחיל ליצור רכבת אווירית. זה הסתובב בראש, מה היה בברלין, מה היה אחרי מלחמת העולם השנייה, אלה פתרונות שהאמריקאים נתנו, וזה היה מקובל, היה ברור, ליצור רכבת אווירית, ליצור משהו, אספקה קבועה. ולכן, אחד, מעבירים את המנחת מעבר לנחל רוחמה, שהוא מתחבר לדורות ממש כאן לידינו, ויוצרים מסלול של 800 מטר, שעליו נוחתים רפידים ודקוטות. כן, אותם דקוטות של שנות ה-30 משרתות בין האמנה כבר גם בחיל האוויר הישראלי, למזלנו, מגיעות אחרי הקמת המדינה, והן מתחילות ליצור רכבת אווירית לכאן, והן מביאות אלפי טונות של אספקה רפואית וצבאית ומזון, ומחלצת מפה כוחות ומרעננת ונותנת אפשרות לצאת לחופשה בבית. במקביל זה קורה במה שקרוי אבק, כן, ליד רוחמה. אז הנה לכם, כל הדברים קשורים ומקשרים, הכל קשור לנגב, קשור לדבויות שיש פה, ואני חושב שזה באמת, אפילו מכברת ארץ שכזו, אתם רואים, אפשר, יכולתי עוד להמשיך לחפור ולמצוא, אפשר למצוא אין סוף דברים, ולא נתנו אפילו לזוהר לדבר מילה. טוב, אז זהו. מי שנרדם, תעירו את הישנים, אנחנו כבר תוך 5 שניות יוצאים לדרך, אנחנו נעבור קטע בנחל דורות, אחר כך נחצה את הכביש ונעלה לכיוון
אתר הבריכה שדיברנו עליו, הזכרנו אותו, שם נקבל את הזכירה על גבי קווי המים. זכיתי, ואובן כבר חצי ממה שהתכוונתי לדבר הזכיר ובכיף. זה לא נכון, אבל זה ממש לא. אז אל תדאגו, אני אדבר בראשי תיבות קצר מאוד, כי זה בסדר.